הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים בזוהר חדש בראשית שיעור השקפה, עמודים קוף צדי גימל עד קוף צדי ה'. בהמשך למאמר שלמדנו אתמול, שלמדנו על מיעוט הלבנה. ולמדנו שהמאורות שיש בנפש האדם, הם מאורות שמאירים בשתי צורות לאדם. אחד המאורות שמאירים ברקיע נפשו של האדם, במקום התודעה שלו, זה השמש, ואחרת, זה הלבנה. אמר ללבנה, לכי מעטי את עצמך. במה היא תמעט את עצמה? בזה שהיא תקבל על עצמה לעשות עבודה. לעשות עבודה, להשיג את האמונה. זה מה שצריכה לעשות. גזר על הלבנה שההרגשה תהיה שליטה של השמש, שהשמש מבטאת את הגילוי של הרצון לקבל, כי היא נותנת את הכוח של ההשתוקקות. היא מאירה את ההשתוקקות של האדם, כמו שהבורא נותן את הרצון לקבל. ואמר, הוא ימשול בך. זאת אומרת, ההשתוקקות הזאת ימשול בך, והתפקיד שלך יהיה שלמרות שההשתוקקות שולטת בך, עד תשיגי את האמונה. תהיי מסורה לאמונה. לכן, הראשון לכל חודשי השנה, שנקרא אביב, חודש האביב. ומדוע הוא נקרא אביב? אם הוא חודש ניסן, איך הוא יצר לקרוא? אב ליוד א', הוא לא אב לעצמו. הוא אב ליוד א' חודשים. ומדוע הוא נקרא אביב? מדוע נקרא חודש ניסן חודש האביב? אז אמרו לנו חז"ל שהוא אב ליוד ב', אבל אם הוא אב, הוא לא אב לעצמו, הוא אב רק ליוד א'. אז היו צריכים לקרוא לו א' ב' יוד א', לא אביב, לא אב ליוד ב'. אלא מה? שלא... לא נאמר שהוא אב ליוד ב' חודשים במספר, אלא הוא אב לחלוקה שנקראת יוד ב'. החלוקה, צד המדע, צד החלוקה, שצד המדע, צד הנקבה בעולם, היא הצד המחלק. והרצון לקבל הוא הצד המחלק. האמונה, שזה ראשון לחודשי השנה, היא האב, השורש למה שיש אחר כך חלוקה. לכן חודש ניסן, שבו יש נס, שקונים את האמונה, שזה ניתן ליעקב, שזה עבודת הלבנה, כי היא אחראית על החודשים, היא נקראת אב ליוד ב'. ומה השורש? שורש אמוני. גם האמונה הזאת יש בה חלוקה. למה יש בחלוקה? כי אנחנו עובדים על רצונות שונים. בצמצום א' לא היה צריך מועדים. הלבנה והשמש היו דבר אחד. אבל בצמצום ב' צריך ב' מאורות. שיש הבדל בין יום ולילה. ואז נתנו לנו מצד אחד את השמש שמגלה את ההשתוקקות, והיא מושלת בנו. אבל אנחנו צריכים, למרות הממשלה שלה, למרות הרצון לקבל הגדול שנתן הבורא, אנחנו מרגישים שעשיו שולט ברצון לקבל, שהגוף שהוא עשיו שולט ברצון לקבל, שהוא לכאורה מושל בכל הצד של הרצון לקבל, אבל לך יעקב נתן את העבודה לעשות את עבודת האמונה. אומר לו יעקב, למה נלקחה ממני הממשלה?
למה הממשלה ניתנה לעשיו? אומר לו, בשביל מה לך, יעקב בני, בשביל מה לך הממשלה לרצון לקבל? אתה תשלוט על ההתייחסות הפנימית שלך, על האמונה שלך. בזה תעשה עבודה. להפך, זה המשקולת שמאמנת אותך. עשיו הוא רק המשקולת שלך. כל התפיסה של הרצון לקבל, של ההשתוקקות העצמית שלך, זה רק משקולת. וכשתשיג את זה, תוכל לומר לה, לנשמה, אינך יפה רעייתי. הוא מומן בך. אז זה למדנו בשיעור הקודם, עוד למדנו שבארבע פרקים יש דין בעולם, והתפקיד שלנו להתגבר על הדינים האלה. והיום הוא רוצה לספר לנו דבר יפה. והוא אומר לנו שהצדיקים, צד הצדיק שבאדם, הביטחון שלו, כשהוא בא לעולם, יוצא מהעולם הזה, מתפיסת העולם הזה, מהתודעה שהרצון לקבל שולט בכישרון מעשים. דיינו, כשהוא בא לעיין בנשמה, כשהוא מסתכל על נשמתו, אין דבר שמעכב אותה מלהיכנס לגן עדן. אין מה שמעכב אותה מלקבל את אור החוכמה, את המקרה בצורה כזאת, או נגיד את זה אחרת, אין מה שמעכב אותה, ההשתוקקות כבר לא מעכבת אותה מלקבל את האור. כי כשיש השתוקקות צריך לדחות את האור, ואז לבנות כלים דהשפעה. זאת אומרת, זה כבר לא מעכב אותה. גם אם יש עדן, חוכמה, הוא אומר לנשמה, כולך יפה רעייתי ומומן בך. רעייתי, את המנהיגה שלי. את הנשמה, את מנהיגה אותי. לא ההשתוקקות מנהיגה אותי. אם את הנשמה מנהיגה אותי, אין לי פחד. אם מה שמנהיג אותי זה צד ההתייחסות הפנימית שלי ואהבת השם, אם האמונה, האמון ביני לבין השם, זה מה שמנהיג אותי, אין לי פחד. על זה נאמר לנשמה, הוא מומן בך. כך אומר רבי יהודה. זה הביטחון האמיתי. עוד פירוש אחר, מרבי יהושע בן לוי. כתוב, ויאמר אלוקים מי מאורות. אבל כתוב, מאורות חסר בה. אומר, הצדיקים מתפללים שיהיה להם את הוו. כי מאירות חסר וו זה מאירה, זה כללה. כי כשהמאירות מופיעים בצורה הזאת, שהלבנה אין לה ברירה אלא למעט את עצמה, אז זה מצב של הדרך. אי אפשר לקבל את אור החוכמה. והם מתפללים שלא, בית המאירות לא יהיו מאירה, כדי שלא תהיה כזאת מחלוקת, אבל מתי לא תהיה? כשהאמונה תשלוט. אותה אמונה שהיא ראשונה לחודשי השנה, שהיא ראשונה שהיא אב ליוד ב' שחודש ניסן, שזה הגאולה, הגאולה היא באמונה, היא שולטת את כל היוד ב'. היא שולטת על עניין החלוקה. היא שולטת על צד הנקבה, מה שהשמש מגלה את הרצון שלי. כתוב, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. זה מעלתם של הצדיקים. למעלה על כל המעלות. אדם, כתוב, אומר רבי יצחק, שיעקב, בחינת מעלתו, למעלה. זאת אומרת, הוא השיג מדרגה גבוהה שכתוב כמראה אדם עליו מלמעלה. שואל רבי יצחק, איך אנחנו מבינים שזה בחינת יעקב? שכתוב גם ויעל מעליו אלוקים.
וזה כתוב על יעקב. אז לומד מגזרה שווה, שזה מבחינת יעקב. מה קרה עם יעקב? יעקב היה עצוב. אמר, ריבון העולם, האור שניתן לי, האור שלי, שאני צריך לשלוט על המקרה, ניתן לעשיו. יצא בת קול ואמרה, אתה אל תירא עבדי יעקב, כי האור שלך נגנז לך ולבניך. מה הייתה בשאלה הזאת? על מה דואג האדם? בא יעקב אבינו ורואה אותה הקדוש ברוך הוא עצוב. אומר לו, בני יקירי, למה אתה עצוב? הוא אומר לו, איך אני לא אהיה עצוב? אתה נתת את שליטת הרצון והתשוקה והמקרה לעשיו. עשיו שולט אצלו הכסף, הרכוש, האדמה, הכוח של העולם הזה. הידיים ידי עשיו. נתת לו את הכוח שהיה מגיע לי, ואמרת לי, הוא ימשול בך. אני מבחינת האמונה, והוא שולט עליי, ההשתוקקות שולטת עליי. אומר לו, אתה חושב שכשאמרתי שהשמש ניתנה לאומות העולם והם מונים את השמש, הם מונים את האור, ואתה מונה ללבנה, אז נתתי את השמש שלך להם? שמש זה ההערה הגדולה. וההערה הגדולה, היא באה ומראה את ההשתוקקות, אומר לו, אל תתבלבל. האור שנתתי לעשיו, שהוא שולט בעולם הזה, זאת אומרת, התענוגות שנתתי בעולם הזה, זה לא התענוגות שלך. לא נתתי להם את שלך. התענוגות של יעקב, הן תענוגות שגנזתי אותם לעתיד לבוא, לצדיקים, לעם ישראל, לך ולבניך. כשתגיעו אליהם אתה תקבל את האור הזה. ויש פה סוד יפה מאוד. אומר לו יעקב, תראה לי, אני רוצה לראות את האור הזה הגדול. הוציא הקדוש ברוך הוא את השמש, שיעקב אבינו ראה אותו, ולא אדם אחר. זה שכתוב, ויזרח לו השמש. דהיינו, מי זה, איזה שמש הוא ראה? לא את השמש שמאירה עכשיו בעולם הזה. אמר לו, תראה, יש פה אור רוחני עצום וגדול, שהוא מגלה את ההשתוקות העצומה והגדולה, ועלה מאיר אור, והאור הזה יכול להינתן לה. זה האור של גמר תיקון, הראה לו את האור הזה. אומר לו, מה נדמה לך? שהתענוגות שמתענגים עכשיו בעולם הזה, זה התענוג שלקחתי ממך, אתה טועה. זה רק נהירו דקיק קטן שאני נותן להם בכאילו. אומות העולם מה שמקבלים, או צד הגוף שלך שנהנה, ואתה מרגיש שאתה צריך להתגבר עליו ולהתגבר באמונה, זה רק בכאילו, זה לא האור האמיתי. האור האמיתי שגנוז לך, האור של העדן העליון, אני לא נותן את זה עכשיו לעשיו ואחר כך אני אתן לך. אני לא נותן את זה לשליטת הגוף, את התענוג של הגוף, ואחר כך אני נותן לך. אל תתגעגע בתור יהודי שעמל באמונה, יושב ולומד בבתי מדרשות, עושה עבודה נפשית ואומר, הלוואי ואני אוכל גם ליהנות מהעולם הזה, ואז יהיה לי טוב. אומר, זה לא אותו אור. זה לא האור של העולם הזה. העולם הזה זה רק משל ודוגמה, כמו משל קטן שאני נותן לך בצעצוע, כדי רק להגיד לך, בעולם האמת, כמו שהם נהנים מהבובה הזאת, אתה תהנה מנשמה אמיתית. אבל זה רק בובה, זה רק צעצועים. אז הוא אמר, תראה לי, הראה לו. איפה הוא הראה לו? כשהוא ניצח את צרו של עשיו. וכתוב, והוא צולע על ירחו. למה? אומר רבי אחא, האור העיר, אבל ליבו היה חשך על יוצר ירחו. הוא אומר, אני רואה שבניי יש להם אתגר גדול בנקודה הזאת. והאתגר הגדול בנקודה הזאת היא
שהם צריכים לעשות את העבודה, ואני רואה שלא תמיד הם יעשו אותה, וזה ייקח הרבה זמן. אמר לו, אני אתנהל לאיתי. אני לא בא ישר להר סעיר. אני אתנהל לאיתי. עלו מושיעים, ברגע שתהיה הישועה הגדולה, ויבולה מוות לנצח, אני אוכל לעלות גם על הר סעיר, ולקבל את ההערה השייכת לעם ישראל. אז אל תדאג, יהודי יקר, שאתה לא מקבל את התענוג של העולם הזה. תענוג שאתה צריך לקבל הוא הרבה מעבר. ומה שנותנים לך את ההתמודדות הזאת עם תענוגות העולם הזה, זה רק כדי שתזכה לאמונה. מספר לנו הזוהר הקדוש סיפור. פעם אחת היה רבי יוסי הולך בדרך, ופגש אותו רבי ירמיה. הלכו ביחד. פגשו בהר, הר זה נקרא הרהור בזוהר. פגשו באיזה הרהור, עלה להם הרהור, והיה, ההרהור הזה מפחיד אותם. אומר רבי יוסי לרבי ירמיה, אם ההרהור מפחיד אותי, בוא נדבר בדברי תורה ונלך. נמשיך ללכת בדרך השם, כי ההרהור הזה מפחיד אותי. ואז, על מה הם דיברו דברי תורה? הם ראו את דברי רבי חייא, את כל מה שדיברנו, כך סיפר רבי יוסי, על משהו ששמע מאביו את כל העניין הזה שסיפרנו עם יעקב. ועוד שהיו הולכים, שמעו כל ילד בהר, היה הולך ובוכה. אמר רבי יוסי, נלך אחריו. למה? כי אני לא מפחד. למה אני לא מפחד? כי אחרי שהבנתי שההשתוקקות הזאת היא רק צעצועים, אז אני לא מפחד. אני יודע שאני באתי לעבוד. כשאני יודע שבאתי לעבוד, אני לא מפחד מהמקרים. כי המקרה לא קובע, אז אני לא מפחד. כי למדנו לאחד שהולך רק בדרך שהאחד מאיר לו, מאיר רק את הרצון, אז אם רואה אותו המזיק, הוא מזיקו. אבל לשניים שנראה המזיק, הוא אינו מזיקו. למה? כי השניים יודעים שהם עובדים מהפרטים אל הכלל. וכשיש את הכלל שבונה את השניים, אז זה פחד. כשאתה רק השמש נוהגת בך ולא האמונה, שאתה יודע שאתה צריך לעשות עבודה, להביא את השניים להיות אחד, אז אתה צריך לפחוד. ולכן לא פחד, אומר, כשהגיעו אצלו, אז איך הוא נלחם בו? אומר לו רבי יוסי, אנחנו, כך אומר לילד, אומר לו ככה, כי הוא חשב, אולי הוא שד, שמה זה שד? זכר בלי נקבה, רק רצון, רק כמו אור השמש שמאיר, רק את הרצון, אבל אין נקבה מתוקנת, דהיינו צד של אמונה. אין את הנשמה שאני יכול להגיד לך, כולך יפה רעייתי, או מומן בך, שהיא בחינת אמונה. כשהגיעו אצלו, אומר לו רבי יוסי, בניו של ריבון העולם אנו, לאן אליו הגיעו? לאותו עירור שרואים ילד בוכה שם. מיילל, אין לו, לא נותנים לו כוח לרצון לקבל שלו, לא נותנים לו את האור לרצון לקבל. אומר לו, אנחנו בניו של אותו שנקרא שמו אחד על שניים, שזה האמונה. אנחנו בניו של אותו אחד שנותן את האור, שזה אחד כמו כתר עליון, שיש כלל שבונה שניים, שבונה את השניות. בגימל אותיות רשומות בסוד ארבע, חקוקות שניים על אחד, שאנחנו עושים את העבודה מהשניים לבוא לאחד. דיינו שאנחנו עובדים מהפרטים לבוא אל הכלל. ונקרא לחיה הקדושה.
אומר, ממה מפחדים הכי הרבה השדים? עשית רחר, ממה היא פוחדת? מזה שאתה בא ואת אומר לו, אני באתי לעבוד, אני לא באתי לקבל את התענוג. אומר, אני הבן של האמונה ובאתי לעבוד. אז הוא אומר לך, בוא, יקירי, תקבל את האור. אתה אומר לו, אני לא באתי לקבל את האור, אני באתי לעבוד. כשאני בא בצגישה כזאת, אני לא מפחד מהעבודה שנותנים לי. אני לא מפחד מזה שאני צריך להתגבר על ההשתוקקות, כי באתי לעבוד. יש משקולת, אני אתגבר עליה. אנחנו נראה את זה בעזרת השם בשיעור הבא. מהי סוג העבודה הזאת שצריכים לעשות? ומי זה הילד הזה? ונראה, הוא היה בנו של רבי חייא הגדול, ונראה מה זה שגנבו אותו גנבים, את הילד הזה, מי הם הרשעים, איזה רצונות באדם גנבו את הילד הזה, ואיך הוא צריך להשתחרר מהם. נראה את זה בעזרת השם, בשיעור הבא, מהי הגניבה הנפשית הזאת. זה עד כאן היום, תודה רבה.